עוד אה? לא. בקבוצה. את מה? בואי, תחזיק. תחזיק. תדבר. הוא רואה. את זה. עכשיו את זה? לא בא. עכשיו זוג אותה את זה, את זה, את זה. כן. אין לך פרים. כל היום. נכון? אין לי? פרים. לא. לא התקנתי. האמת שאני חושב שיש לו לזה, אבל לא התקנתי. האמת שאני רוצה ללכת לקנות... גוגל טופ? אני רוצה ללכת לקנות לו הרחבה, כי הזיכרון שיש לי היום הוא סתום, והוא כל שנייה נותן לי הודעות שאין לי מקום. וכמה תוכניות שלא עבדתי, אני בעיקר מ... נתמע, אבא פה איתך, אבא פה. תחזיק. אבא פה, תחזיק. מה ראית? תן לו ככה, כן. זה מדליק כל האלה. חבלים. לילדים גדולים יותר, כן. עמית. היי. קוקו. קוקו. ראית את הקטנה עם המלאך? כן, ראית שירה אלינו? כן. לאן כבודו הולך? בוא, תעמוד. תעמוד.
טוב מאוד, טוב מאוד. שלום. בוא, תן לי יד. תן לי יד. לא קשור על התחת, על הזה. תן לי יד. הנה לאבא. הנה לאבא. רוצה לנדדה? נו, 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 כן. נראה לך, תעבדי עליי, אני אעשה לך אחד ו... איפה סבא? סבא. גיד סבא. זה קטע, כי אבא אומר אבא, סבא אומר בבא. עכשיו. שמעתי, כן. טוב, הוא מתאמן על אבא שלך בטח כל הזמן. אבא הלך לעבור. הוא כבר על התאובה. כן. כן. טוב? מה אומרים טוב? אמא.
איזה זה? כן. לא, אלה שני אלה אותו דבר. לא, זה אבל לא גמור, זה זה. איזה? הם לא, הבניינים פה לא דומים, יש פה ושם כמה בניינים שהם דומים. הראשון והשני הם אותו דבר. שלכם יותר. אצלנו הבניין שונה לגמרי. לא, שלכם כן, אבל ברחוב... ברחוב יש כמה בתים שהם אותו דבר בדיוק. פנטאוזים. אין סוף. פה כן, עושים כזה... יש מי שקונה. נכון. אמרתי לך שזה? שאצלנו יכול להיות שהם עושים לתמה? ל? תמה. 98. מתלבטים. תמה הם העבירו, תמה זה חיזוק מפני. מה זה אומר? בקבלן עושה חיזוק, במסגרת של החיזוק מראים עוד לרעידות אדמה ו... שעושים עוד זה, כן. ואז הוא מוסיף עוד שתי קומות.